שלום, כאן גילה. אז הנה, חדשות ערוץ 14, 29 לאפריל 2026. ובואו תראו מה זה גלגל חוזר בעולם, או מה שנקרא קרמה is a bitch. אז תראו מה קורה פה. גולדקנופ והזרם החסידי הרי פרשו מהממשלה, והכל בגלל חוק הגיוס, אז ממש כמה ימים לפני עם כלוי. והנה, עכשיו שהם בחוץ, אז הנה נופלת עליהם המכה הנוכחית של היועמ"שית. היא מבקשת לשלול מהם הטבות מס ותרומות. למי שלא יודע על מה מדובר. מדובר על טופס 46, שזה כלי שמאפשר לעמותות לקבל תרומות מכל מיני חברות, כאשר התרומות האלה הן נחשבות להוצאה מוכרת, ולכן הן מוכרות לצורכי מס. זה כאילו שככה הממשלה מתגייסת לעזור לעמותות. ומה התירוץ של היועמ"שית לשלול את התרומות האלה? החרדים לא מתגייסים, ולכן לא מגיע לעמותות חרדיות הפטור הזה. אבל כאן גולדקנופ שם לה מראה מול הפרצוף. איך זה שמאיתנו התמונת תרומות בשל אי גיוס, בזמן שארגון כמו אחים לנשק מקבל את כל ההטבות האלה מהמדינה, הרי הם גם אלה שקראו בגלוי לכל עם ישראל לא להתייצב לשירות מילואים. הנה. עוד שלב במערכה המשפטית נגד עולם התורה, היועצת המשפטית לממשלה, בהנחיה דרמטית שפוגעת הפעם ישירות בכיסם של תורמים לאותן ישיבות. מוטי קסטל, אתה עם הפרטים המלאים. מגי, זאת באמת החלטה דרמטית, כי אם עד עכשיו היועמ"שית השיתה כל מיני סנקציות שפוגעות במימון של המדינה לאותם מוסדות, עכשיו היא מבקשת לשלול גם תרומות של תורמים או הטבות מס, סעיף 46 הידוע והמוכר, שאפילו פעילי אחים לנשק קיבלו. היא כותבת היום במענה לבג"ץ, היועמ"שית הגיעה לכלל מסקנה כי בהתאם לדין, המדינה אינה יכולה להוסיף ולממן את פעילותם של מוסדות תורניים, בהם לומדים חבי גיוס שאינם מסדירים את מעמדם מול רשויות הצבא, באמצעות הענקת הטבת זיכוי מס לתורמים למוסדות, כלומר מימון עקיף, ובאמת תגובות סוערות מאוד במערכת הפוליטית. חבר הכנסת גולדקנופ כותב, נראה שהיועצת המשפטית לממשלה איבדה את הרסן והגבולות במלחמה נגד לומדי התורה בארץ הקודש. לא יעלה על הדעת שאחים לנשק שקראו לסרבנות יוכרו לפי סעיף 46 והמלאי התורה יודרו. ויושב ראש דגל התורה משה גפני כותב, זו כבר לא שאלה משפטית, זו רדיפה אידיאולוגית שיטתית, אובססיבית נגד הציבור החרדי ונגד כל הזהות היהודית של המדינה. פעם אחר פעם היא מנצלת את סמכויותיה כדי לפגוע בלומדי התורה באופן בלתי מתקבל על הדעת, והיועמ"שית גם מבקשת שהות, כלומר, זה לא הסוף פסוק באירוע הזה, אנחנו עוד נידרש אליו. מוטי, תודה רבה. אז הנה, תבינו כאן את האבסורד. אלה שקראו למרד והתייצבות, מקבלים פטורים וחיבוק, וחרדים שפרשו מהממשלה בגלל המצפון שלהם, חוטפים סנקציות. אז תראו מה זה גלגל חוזר. אלה דיברו נגד גיוס, וגם אלה דיברו נגד גיוס. אבל אלה יקבלו את הכסף, ואלה ירעבו. האם זאת לא איפה ואיפה? מהסוג הכי גרוע שיכול להיות? האם זה יעבור בשתיקה? אז כאן גילה, הגשתי לכם חומר למחשבה במדינה הזו, שיש בה אבסורדים שלא יעלו על הדעת, שמצד היועמ"שית שלנו מחרבת הממשלה.